Novinha do capaceta, firma do podcast, firma do podcast, firma do podcast, אז מה קורה לכם? כאן הרציתי הרבה ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ, והיום אנחנו משחקים פורטנייט אונלי אפ. כן, ואנחנו ננסה לפחות להגיע לחצי מהמפה עד חלק 5, זה סתם לא קשור, אל תתייחסו. אנחנו כאן מילים, אני מגיע לכאן, לא לקיצור דרך, למה כזה? קיצור דרך שאני לא אעבור אותו בחיים, לא, אולי מתישהו בחיים, אבל עדיין לא, אני לא ברגע הזה. אני צריך להתאמן המון, אבל תאמינו לי, אני בכל יום חורש על פרקור. כמו היום שכמעט הייתי יכול פשוט לעבור את הקיצור דרך של החלק 2, אבל כאילו לא הצלחתי, אנחנו עדיין בחלק 1. אנחנו עוד מעט נגיע לחלק 2. יופי. עוד סיים. אוקיי. דבר שני, שימו לייק ושימו סאב. אנחנו הולכים להגיע לשם, לחלק החמישי, או אפילו מתי שנגיע לחלק החמישי, עד שניפול. ויש סיכויים שנסיים את המפה. לא הרבה סיכויים, אבל סיכויים קטנטנים. אוקיי, אנחנו מתקדמים. אם שכחתם, אני שוב מזכיר, רק מזכיר, שימו לייק וסאב. תגידו לי אם אתם רוצים לשחק נגדי 1v1. יש מצב שאתם יותר טובים ויש מצב שאני יותר טוב, אבל אני חושב דווקא שאתם. לא אכפת לי מה אתם ומה אתם לא. וגם יש לי כאן בקישור את השרת דיסקורד שלי. אני משקיע בו, רשום גם באנגלית, אז אם אתם לא יודעים אנגלית, זה עדיין בסדר, יש מקומות לעברית ולאנגלית. וכאילו, דבר שני, או שאתם פשוט נכנסים בגוגל לאיך רושמים באנגלית, ואתם רושמים שם איך רושמים בעברית, ואתם מעתיקים את זה לגוגל, ואז כאילו, מאנגלית לעברית, איך רושמים, כאילו, נגיד, hello, אז יש שלום, ככה, כזה דבר, הבנתם? אוקיי. What the fuck? הייתי יכולה ליפול עד למטה. הנה כבר חלק 3. פאק, פליפ. יופי, לא נפלתי עד למטה, למזלי אפילו זה היה לי עכשיו יותר קשה קצת. אוקיי, חזרנו. אוקיי. חליל. וואי, לקח לנו מלא זמן. כאילו 4 דקות כבר, ואני עדיין לא מתי.
את הדרך הזאת, זה לא בשבילנו עדיין. מתי שאני אצליח אותה לפחות. אז זה כאילו לא יהיה בסדר, אני אעשה את הדרך הזאת. ואם נגיע ל10 לייקים, אז עד שאני אעשה עוד פרקור כזה only up, עד שאני אצליח את הקיצור דרך הזה. כמה פעמים. פעם אחת, סליחה. למה כן, לא כזה בן אדם טוב בפרקור, אבל טוב. פשוט אם זה קצת קשה לכם, ולי זה קל, כל המקומות די קלים לי, אבל לא בדיוק כולם, יש מקומות קשים לי מאוד. נגיד, חלק 9 זה קצת בעייתי. אני הגעתי אליו פעם, תאמינו לי, זו הבעיה ענקית. לא הבנתי לאן אני אמור ללכת, עד שנפלתי עד למטה. זה היה עצוב נורא, יודע. כן, כן, זה לא הולך לקרות שוב, עד חלק 5. חלק 5 נגיע אליו. אם אתם דואגים, אז אין לכם מה לדאוג, אנחנו נגיע אליו. איך פה מתתי? בדיוק. איך פה מתתי? אני לא יודע. אוקיי, הייתה לי טעות. הנה, אנחנו בחלק 3, חזרנו לפה. 6 דקות. אוקיי. אוקיי. יופי. יופי. חלק 4. וקצת זמן הגענו לפה מחלק 3. למה? כזה היה טיפי זמן. כאילו, כולם מגיעים בקצת זמן מחלק 3 עד לחלק 4. ואם אתם רוצים גם סרטון עם חברים, שוב 10 לייקים. מטרה טובה. בשביל יוטיובר כמוני, כזה נמוך. אוקיי, אז אם אתם רוצים גם שאני אעשה עם כל החברים שלי, כאילו. אז כאילו, זה גם פשוט מה שאתם רוצים. ננסה לעשות דברים שאנשים אוהבים. הנה בורל 5! טבעות בצל. שלום טבעות! פאק. הייתי צריך כבר לעבור מהר. יואו, אשכרה הגענו לחלק 5. וזה לא הפעם הראשונה, עכשיו עד שאנחנו נופלים עד למטה, עד למעלה. לא עד למעלה, עד למטה. פאק. אוקיי חברים, זה הסרטון היום.